שם יעזור. שם יעזור לכולנו. תדעו לכם, אבא שבשמיים, תן לנו דיבורים נכונים. מה עוד אתה רוצה שנגיד לעם שלך, לעם הטוב, עם היקר, הצדיקים? תדעו לכם, רבנו הרי הקדוש אומר שכל דור המדבר, כל דור המדבר שיצא ממצרים יחזור מחדש בגנגום של הדור האחרון. אנחנו הדור האחרון, דור המדבר. אנחנו דור המדבר. הטובים והרעים, הצדיקים והפחות צדיקים, וגם הערב רב, כולנו פה. אנחנו עכשיו צריכים לתקן את מה שלא היינו בסדר בזמן שהיינו במדבר. לא יודעים כל אחד ואחד מי הוא עשה, מה הוא עשה, אבל כתוב בספרים הקדושים, רבנו הרי, השבט מוסר ועוד אומרים, איך אדם ידע מה הוא בן לתקן, יראה במצוות עשה, יראה מה שהכי הוא אוהב, מה הכי הוא נמשך. במצוות לא תעשה, יראה איפה שהיצרה מסית אותו, מכביד עליו הכי הרבה. תראו, אותם דברים שהיו במדבר, חוזרים על עצמם גם עכשיו. בשהיו במדבר, יצאו ממצרים, אז כתוב, וימאסו בארץ חמדה, מאסו בארץ ישראל, לא רצו להיכנס לארץ, בחיינות, מה השם, למה הוצאת אותנו ממצרים? טוב לנו במצרים, בשבטנו המסירה בשר, בוחנו רחם לסובע, מה אתה רוצה שניכנס לארץ ישראל? בחוב, לא רצו, מאסו בארץ חמדה. לצערנו, גם היום יש הרבה שמסיבה זו או אחרת, נמצאים בחוץ לארץ, לא שופטים אף אחד, יש כאלה שאין להם ברירה, רק באופן כללי אנחנו אומרים, יהודי המקום שלו זה בארץ ישראל, לא במדינת ישראל, לא, בארץ ישראל, יש הפרש. יהודים תחזרו חזרה הביתה, אל תחזרו אל מדינת ישראל, תחזרו אל ארץ ישראל, זה שונה לגמרי. אנחנו גרים בארץ ישראל, בארץ ישראל. השכינה פה, הכותל המערבי, רחל אמנו, רבי שמעון בר יוחאי, שמעון הצדיק, שמואל הנביא, גדולי עולם, פה נמצאים, תחזרו הביתה, השכינה נמצאת פה. רבי יונתן אייבשיץ, בספר תפארת יונתן, מאמר היטב ומרח מיני כותב, לפני ביאת משיח, השכינה הקדושה שהייתה עם עם ישראל בגנות, מה שנקרא שכינתה בגנותה, הייתה עם עם ישראל בכל קצוות עבר, היא תעזוב את כל ארצות התפוצות, תתרכז בארץ ישראל כי תצטרך להיות פה בשביל לסיים את, את הגנות ולהביא את הגאולה. השכינה תצטרך להיות פה בארץ כדי לעשות את התפקיד שלה בקיבוץ גנויות. והיהודים, ככה הוא כותב, בחוץ לארץ יהיה זמן שהשכינה תעזוב שמה והם יישארו בלי שמירה. היהודים בחוץ לארץ יישארו בלי שמירה, הוא אומר, וזה יהיה המקור לכל מיני צרות וקשיים שיעברו אותם. ראינו עכשיו, יהודי אוקראינה, איזה סבר הם עוברים, למה? תדעו לכם, הפסוק אומר, אוי מרשע, אוי משכינו. כל מי שהיה רשע ועשה צרות לעם ישראל, בורא עולם לא מוותר, הוא לא שוכח שום דבר, וכל אומה שפגעה בעם ישראל בעבר, יתקבל את מה שמגיע לה. כמו שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לצדיקים, מעניש לרשעים, לא רק אצל היהודים, גם אצל הגויים. אז כל מיני גויים שעשו לנו צרות, בורא עולם עתיד להיפרע מהם. אז אוי לרשע, אוי לשכנו, האוקראינים, כמה צרות עשו, כמה צרות, בביאר, מה שהם עשו לנו, לא פחות מהנאצים, לא פחות מהנאצים. אולי לא בכמות, אבל באיכות הם פגעו לנו. והשם מסובב סיבות שעכשיו רוסיה עושה מה שעושה באוקראינה. ויש את גרמניה בתור, ופולין, וכל מיני ארצות. בורא עולם יודע הכל, לא שופטים, אנחנו עומדים בצד, בורא עולם הוא בעל הבית. אבל יהיו כאלה שבורא עולם יפגע בהם רק במלחמות, בשיטפונות, אסונות טבע, רעידות אדמה, הרי געש, כל מיני הצפות, אוקיינוסים יצופו. אוי לרשע! אוי משכינו, לא טוב להיות שכן של רשעים שעתידים לקבל עונש. יהודים,
תחזרו הביתה, תחזרו הביתה, תחזרו הביתה. נכון, גם פה קשה. ארץ ישראל לא פשוט. גם פה יש לנו ניסיונות, וערבים, וחיזבאללה, וכל מיני. ומה שהקושי פה הוא רק זמני. הקושי פה בארץ ישראל הוא זמני, ועוד יותר. יבוא זמן, וכל העולם יהיה כמרקחה, יהיה בבעיה, והמקום הכי בטוח בכדור הארץ יהיה בארץ ישראל. עכשיו זה עוד לא נראה ככה. לפי ההיגיון, שוויץ יותר בטוח. לפי ההיגיון, במיאמי יותר בטוח. לפי ההיגיון, באוסטרליה יותר בטוח. אבל אין פה היגיון, יש אמונה. ובהר ציון תהיה פירתה. ארץ אשר תמיד עיני השם אלוקיך הבא מראשית השנה ועד אחרית שנה. אחים יקרים, המקום של יהודי זה בארץ ישראל. צריך כמובן שבאים אלה לראות חינוך הילדים, איך מחנכים את הילדים, שירשמו במוסדות טובים. תבואו לארץ ישראל. אל תבואו למדינת ישראל, תבואו לארץ ישראל. אז זה עניין אחר לגמרי. עוד נקודה. מה ההבדל בין תייר ומרגל? שניהם הולכים לארץ זרה. גם התייר, גם המרגל. אלא מה? המרגל הולך לראות את נקודות התורפה שבארץ השנייה, את החסרונות שיש בארץ השנייה, והתייר הולך לראות את הטוב, את המקומות היפים שיש באותה ארץ. אחים יקרים, אנחנו פה בעולם הזה, כל אחד יבחר. האם אתה רוצה להיות מרגל 70-80 שנה שאתה חי, או שאתה רוצה להיות תייר? מה זה תייר, מה זה מרגל? תייר, הוא מתחבר רק עם הטוב. בוחר חברים טובים שעושים רצון השם. הוא עושה מעשים טובים. הוא רואה טוב, דן לקו זכות, רואה את החצי הכוס המלאה, הוא מאמין שהכל לטובה, כל מה דוד, רחמנה, מיטב אביד. הוא מתחבר עם הטוב. המרגל מתחבר עם הרע. מוצא חברים רעים, עושה מעשים רעים. רואה רע אחד בשני, קנאה, שנאה, צרות עין. תכנית, כמה אנשים נוסעים איזה ארץ, שבוע שבועיים משלמים, כמה כסף, איזה 1,000-2,000-3,000 דולר, מגיע לאיזה ארץ, כדי להיות שם תייר, לראות את היופי שבאותה ארץ. אחי, אח יקר, אתה יכול להיות תייר, 70, 80, 120 שנה, אתה יכול להיות תייר בארץ ישראל, בכל העולם, לראות טוב. מה רבו מעשיך השם? השתבח שמו, איזה יופי, מה השם ברא, איזה בריאה, איזה... כל פרח נתפאר, מה רבו מעשיך השם? כל דבר קטן וגדול, מעודות מהשם, מעודות מהשם, לדעת שלא מגיע לי כלום, אני רק מודה על מה שיש, אני לא מתבחין על מה שאין לי, כי לא מגיע לי שום דבר, אני רק אומר טוב על מה שיש, אני תייר. כל אחד יכול לבחור להיות תייר או מרגל. כדאי לכם להיות תיירים בארץ ישראל ובעולם כולו. אל תהיו מרגלים, תהיו תיירים, תראו טוב. בעזרת השם. השתבח שמו, תראו. ארץ ישראל נקראת ארץ אוכלת יושביה. יש בזה פירוש קשה, ויש בזה פירוש טוב, נפלא מאוד. מה זה ארץ אוכלת יושביה? כתוב שהם מרגלים, ראו כל מקום שהם הלכו, ראו קוברים מתים. השם עשה בכוונה שימותו מתושבי הארץ, כדי שכל התושבים יתעסקו בקבורת המתים שלהם, והם לא ישימו לב שזה 12 מרגלים מסתובבים שם ביניהם. אז ארץ אוכלת יושביה, השם עשה טוב, מטובתם, שהם מתו. אבל בבחירה שלהם, המרגלים ראו רע. איזה מין ארץ זאת, אנשים מתים. בבחירה שלהם, הם דנו את הקדוש ברוך הוא לכף חובה. הם היו צריכים להאמין שמה שהשם עושה זה מטובה. הוא עושה זה בשבילנו, השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא, אנחנו הולכים, לא רואים אותנו. עוברים לידם והם בוכים. תראו כמה טוב השם עושה. הם בחרו להתבחין, הם בחרו לראות רע, הם בחרו בבחירה שלהם לראות גנאי.
יהודי יכול לראות טוב בבחירה שמות. העיניים שלך, האוזניים שלך מסורים לנב שלך. אתה רואה בעיניים מה שהנב שלך חפץ. אם אתה רוצה לראות טוב, אתה תראה טוב. אתה רוצה לראות רע, להתבחין, אתה תראה רע. תדעו לכם, איך זה אומר? ככה זה החיים. יש אנשים אומרים, איפה הקדוש ברוך הוא? אני לא רואה אותו. אני לא רואה את הקדוש ברוך הוא. אתה יודע למה אתה רואה את הקדוש ברוך הוא? כי אתה לא רוצה לראות אותו. אם אתה תרצה לראות אותו, אתה תראה אותו ועוד איך. דרך משל, ילד, בחור צעיר, אוהב מכוניות, אופנועים, הוא הולך ברחוב, איזה מכונית יפה, איזה אופנוע יפה, איזה אופניים יפות, כל אחד מה שהוא אוהב. יש הרבה דברים בעולם, אבל הוא רואה רק מה שהוא אוהב. אישה הולכת ברחוב, לא מעניין אותה, לא אופנועים ולא מכוניות. מה מעניין אותה? בגדים. איזה חנות בגדים, איזה פרחים, יש עוד דברים בעולם, אבל היא רואה מה שמעניין אותה. העיניים מסורים ללב, גם אדם שומע מה שמעניין אותו. הוא נוסע באוטובוס עם איזה שיר שמעניין אותו, הוא ישמע, אם זה לא מעניין אותו, אז הוא יסיח את הדעת. אותו דבר, דרך היהודי, דרך יהודייה יקרה. האדם, אם הוא רוצה לראות את הבורא יתברך, את ההשגחה שלו, את הניסים והנפלאות שהוא עושה בעולם, אז הוא יראה. זה תלוי בלב שלו. אם אדם יכוון את העיניים, תראו לי, עיניים, תסתכלו, השגחה, איפה השגחה של הבורא, אתה תראה את הבורא. למה אתה לא רואה אותו עד עכשיו? כי לא רצית לראות. אם נרצה, נראה ניסים ונפלאות המקום, צד ושם, השגחות פרטיות, שהשם משגיח עלינו בכל דבר קטן וגדול, עם האישה, עם הילדים, בבית, עם הפרנסה. בגדול יותר, עם ישראל, בכל דור ודור, עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, ניסי ניסים, גם בתוך, איך אומר דוד המלך, בצר, יחבת לי. מה זה בצר, יחבת לי? בתוך הצרה, דוד המלך היה מדגיש את ההרחבה. צר, צרה, זה קושי. הרחבה זה ישועות. דוד המלך היה מדגיש, בתוך הצרות הוא היה רואה גם הרחבה. היה רואה גם הרחבה. אם אדם מתבונן, מי שרצה, זה רק מי שרצה. בכל המלחמה שהייתה, בכל החודשים האחרונים, בורא עולם עשה כאלה ניסים, ניסי ניסים. חיילים חוזרים מהחזית, מספרים ניסי ניסים, ראש מתן אוזן, ממש. למה אנשים לא שומעים, לא רוצים לשמוע? התקשורת לא רוצה לשמוע, חוסמת את הכל, כדי שחס ושלום, חס ושלום, לא יגיע לציבור הרחב נס שבורא עולם עשה במלחמה. שני ניסים, וואי, מאות ניסים, הם לא רוצים. סוגרים את האפשרות שלא יגיעו הניסים החוצה מהקרבות אל עם ישראל. שמה יחזרו בתשובה. התקשורת היא קשה, היא הכל ממומנת, הכל זה מטעם. אין... הפעם היה מה שנקרא זכות הציבור לדעת. זכות הציבור לדעת. איזה ציבור, לא? היום הכל ממומן. היום הרוב, יש תמיד יוצא דופן. הרוב העיתונאים מקבלים כסף, על פי הכסף אומרים לה, תעשה לי כתבה, זה וזה וזה, עושים כתבה. תראה לי זה וזה, תסתיר את התתערי מהשני, זה מה שהם. מה שהם עושים, התקשורת היא לא נאמנת, היא לא אמינה, היא משקרת, היא מחסירה פרטים, היא מעלימה אמת. אל תסמוך עליה. עוד דבר אחרון. אחים יקרים, שהיינו קטנים, סיפרו לנו סיפור, משם, על מה שנקרא המלך או עירום, או בגדי המלך החדשים. מה הסיפור? היה איזה מלך אחד שרצה שיתפרו לו בגד יפה. פרסמו מודעות בעיתונים, מי יודע לתפור את הבגדים הכי יפים. באו כל מיני מועמדים ודחו אותם. באו שניים נראים הכי הכי טובים, אבל באמת היו רמאים. אנחנו יכולים לתפור למלך בגד הכי יפה שלא היה כמותו בעולם. וכזה בגד, רק מישהו חכם יראה את היופי שלו. מישהו טיפש שלא יראה. טוב, קיבלו אותם לעבודה, נתנו להם מקדמה, הרבה כסף.
והם עשו עצמם שהם כאילו תופרים, תופרים, חודש שלם, אחרי חודש, באים המלך, בואו, הוא בא עם התחתונים והגופייה שלו, ומרבישים אותו בבגד החדש, באמת לא הרבישו אותו בשום דבר. אבל הם החייתים הרמאים האלה אמרו, רק מישהו חכם יראה את היופי, את הבגד הזה, טיפש, לא יראה. אז כל האנשים התביישו להגיד שהם לא רואים, שהמלך יראה לכולם את הבגד היפה, כביכול, כולם אמרו, איזה בגד יפה, איזה בגד יפה, איזה בגד יפה. אז שזה ילד אחד קטן, הוא לא יודע חוכמות, הוא אומר, אבא, אמא, המלך הוא עירום, אין לו בגדים בכלל. ואז כולם, מה שנקרא, נפל להם האסימון, וכולם אמרו, וואי, באמת, המלך הוא עירום, המלך הוא עירום, אין לו בגדים. ונמצא שהילד הקטן העמיד את כולם על דעתם. כלפי מה הדברים אמורים? יש היום הרבה דברים שכל מיני, כאלה אנשים, ארגונים, מוסדות, אנשים שיש להם כאילו איזה מין הינה, איזה כבוד שמי יודע מה, לדוגמה בגץ, נחשב צדק, שיא הצדק של המדינה, כנב השמירה של הדמוקרטיה, איזה יופי. כולם בגץ, בגץ, משתחווים אליו, אבל זה ירד אחד קטן אומר, אבא, המלך הוא עירום, מקום שקר, במקום משפט שם הרשע, אין שם צדק, מקום שם נגיעות, אינטרסים. ואז קוראים, וואי, נכון, פתאום מתעוררים, וואי, נכון, המלך הוא עירום, אין שם צדק. וככה אותו דבר, משרד הבריאות, משרד החינוך, דור שלם, מיליון יהודים, לא מתחנכים, לא יודעים שמה ישראל, אלימות בבתי ספר, סכינים, דיכאונות, איפה משרד החינוך? המלך הוא עירום, אין חינוך. אחים יקרים, הקום טובע, האונייה טובעת, תקפסו לסירת ההצהרה. סירת ההצהרה זה עולם התורה, המצוות, שמירת שבת, תחזרו הביתה. תחזרו על הדרך של אברהם, יצחק ויעקב, משה קיבל תורה מסיני, מסרב ליהושע אישור לזקנים, עד היום התורה תורת נצח. נכון, גם אצל הדתיים יש קשיים, לא מסתירים, מודעים, גם אצלנו יש בעיות, לא כאן חג'ים, כיפה ראש, מייצג את התורה ואת הדת, נכון. אבל זה המצב, בני ביאת משיח, הכל קשה, אבל בכן יהודי, אח יקר, יהודיה אחותי היקרה, סירת ההצהרה זה התורה, המצווה, המצוות, דרך האמונה, דרך השם, שמיעת שבת, טהרת המשפחה, כשרות, חינוך ילדים, אהבת ישראל, צניעות, ענווה, פה הישועה של כל יהודי. וכל הקשיים שיש לנו היום, כל הצרות, מלחמות, צפון, דרום, מה עושים? מה התשובה? מה הפתרון? תשובה היא התשובה. תשובה היא התשובה. אם נעשה תשובה, זה התשובה לכל הבעיות שיש לעם ישראל. היא רצון מפני הבורא יתברך שמו, שערי רוח טהרה וקדושה ממרום, כל יהודי ויהודייה בארץ הקודש ועולם כולו, יזכה אותנו לשוב אליו בתשובה שלמה, ביחד ננצח. מה זה ביחד? יהודי עם חברו, וכולנו ביחד עם הבורא, ננצח בכל המלחמות, נזכה לכהונה קרובה ברחמים, אמן, כן יהי רצון.